היום זה יום הניקיון הבינלאומי שקק"ל ארגנה. אנחנו וילדי רהט מנקים שיהיה לנו יערות נקיים. באנו לכאן כדי לעזור לקרן קיימת, ואנחנו כאן עשינו קצת ניקיון. חשוב שהיערות יהיו נקיים, כי לא נעים ללכת ביער מלוכלך. תחושה טובה לקחת חלק בארגון הזה ולדעת שתרמתי ליער. אני מתחייב, ותסתכלו טוב טוב על היד ותחשבו עליה, אני אמרנו מתחייב לשמור על ארץ ישראל נקייה. בהצלחה. לשמור על המדינה זה גם לשמור על הסביבה, וחשוב לנו הטבע, ורצינו לאחל שנה טובה לכל עם ישראל, ואנחנו אוהבים אתכם.